שבת שלום ומבורך. שבת אנחנו נקרא את שבת, את פרשת תולדות. פרשה שמדברת על יעקב וסב, היחסים ביניהם. נקודה אחת קצרה, כשסב מגלה שיעקב לקח את הברכה, סב נמצא בסערת רגשות אדירה. ויצחק אומר לעשו, אולך איפה? מה אעשה בני? נתתי לו הכל, אין לי מה לתת לך. ועשו אומר לו, הברכה הכרעתי לך אבי, ברכני גם אני אבי. ועשו קשוח, המחוספס, איש הציד, איש השדה נשבר. וישא עשו קולו ויבק. ואז קורה דבר מדהים. יצחק מברך את עשו. אבל רגע, לפני רגע אחד יצחק אמרת בפירוש, אין גביר שמתים לך, ואת כל אחד נתתי לו לעבדים, ודגן ותירוש זה מכתיב, הולך איפה, מה עשה בני? אני לא יכול, אני רוצה. ליבי יוצא אליך, אני לא יכול. ואחרי שעשו בוכה, מיד אחרי שעשו בוכה, יצחק מברך אותו. אז החפץ להעמיק ימצא תשובות שונות במפרשים. אותי משכה תשובה שנמצאת במדרש שכל טוב ואביהם, אביה לפני הצופים הנכבדים. המדרש מקמץ במילים ואומר, ויומר אליו, אחר דברי רוח הקודש. כלומר, כשיצחק מברך את עשו, היה זה אחרי שרוח הקודש שרתה עליו, והוא קיבל, יצחק מקבל מן השמיים ברכה עבור עשו. באמת שיצחק אמר לו, הולך איפה, מה אעשה בני? יצחק אמר לו, אין לי מה לעשות, אני לא יכול לברך אותך. ואומר מדרש שכל טוב, אז אחרי שעשו בוכה, אז נגלתה ליצחק רוח הקודש, ויצחק מברך את עשו. יש פה ברכה יותר מסויגת, פחות משמעותית, אבל הוא מקבל את הברכה. בזכות הבחייה, אנחנו יודעים שעשו לא היה צדיק גדול, הוא היה רחוק מזה. אבל בזכות הבחייה, הבחייה שלו, בזכות אותה בחייה שלו, כך יש לומר, הקדוש ברוך הוא נעתר ונתן ברכה בפי של יצחק, כך לכאורה לפי דברי המדרש, והדברים ממש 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 מצמררים. עד איפה כוחה של דמעה מגיע? חז"ל במדרש אחר אומרים שעשו הוריד בסך הכל שלוש דמעות, דמעה אחת מעין ימין, דמעה אחת מעין שמאל, ואומרים, ודמעה שלישית שהוא לא הוריד, נקשרה בין עיניו ולא ירדה. ואומרים חז"ל שחיו בזמן תקופת הזוהר של אדום, בזמן מלכות רומי, כמה טובה השפיע הקדוש ברוך הוא לעשו ולבניו על דמעות ספורות. מתוך לב נשבר, מתוך לב נשבר וקריאה אנושה, מתוך הלב הזה הגיע רוח הקודש ושרתה על יצחק לתת ברכה גם לעשו. והלקח לחיים שלנו הוא ברור. לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. יהי רצון שהלב שלנו יהיה פתוח אל הקדוש ברוך הוא, ואנחנו נזכה לשכינתו. אם כך, לעוברי רצונו, לעושי רצונו, על אחת כמה וכמה. שבת שלום וברכה.